עכשיו אנחנו מגיעים לחלק מאוד מעשי של הדברים שמיועד לאנשים מבוגרים. אנשים רבים מאוד פונים אליי ואומרים, אני רוצה ללמוד כיצד לסלוח, אבל אינני יודע כיצד. אם כן, הרי לפנינו היעדים שלנו, שבהם נדון בחצי השעה הקרובה, אנחנו רוצים לתאר כיצד אנשים מטפלים בנושא הסליחה, באיזה אופן אהבת אגפה קשורה לתהליך הזה, וכיצד אפשר להכיל את הנושאים הללו בתוך חיינו. לעתים קרובות כל כך, אנשים אומרים לי, אפילו אנשים שמגיעים לכנס מן הסוג הזה, אמרו לי, אני נמצא כאן מכיוון שאני מתקשה בחיי האישויים ואני רוצה לדעת כיצד לסלוח. לאחרונה הגיעה אליי אישה בת 35 והיא אמרה, בעלי נטש אותי, יש לי שני ילדים, עליי למצוא עבודה, אני רוצה לסלוח, אבל בכנות אין לי מושג איך. אם כן, אני רוצה להציג בפניכם את מה שאנחנו קוראים לו המדריך שלנו להתבוננות פנימית, וכך אנחנו בעצם התחלנו ב-1985, בכך שאנחנו פיתחנו את התהליך הזה של התבוננות מונחה, ואנחנו נעבור על מודל התהליך הזה להתבוננות מונחית. זה בעצם התהליך כולו, והשאלה הראשונה שהייתי רוצה לשאול אתכם, לפני שנתחיל זה, האם זה מצליח, האם זה עובד, והנה בקצרה. מחקר נעשה לידי דוקטור סוזן פרידמן, שתדבר איתכם מחר, שבעצם אמרה שנעשה מחקר הטוב ביותר על סליחה והתפרסם אי פעם בהיסטוריה של מדעי החברה. דוקטור פרידמן, הדברים נאמרו עלייך ואת ודאי מסמיקה בשומך את הדברים הללו. היא עבדה עם 12 קורבנות ששרדו גילויי עריות. הרוב היו מאוד אדיבים כלפיה ואמרו, אני לא אסלח, אני אהיה זה שלא תקבלי איזושהי תוצאה טובה במחקר שלך. וסוזן, בטוב ליבה הגדול, הגיעה אליהם בכל מקרה. היא נפגשה אחד על אחד עם 6 מהקורבנות הללו במשך שנה שלמה, שעה בשבוע. כל אחד מהם סלח, והם עברו ממצב של דיכאון קליני למצב שהם לא היו מדוכאים בכלל. קבוצת הביקורת שלא הייתה לה התערבות של הסליחה, הייתה עדיין תקועה. ואז לקחה אותם סוזן תחת כנפיה במשך כשנה, הם גם עברו ממצב של דיכאון קליני לחוסר דיכאון בכלל. התוצאות החזקות ביותר שאי פעם התפרסמו במדעי החברה, בכל מה שקשור להחלמה מגילוי עריות. אנחנו עבדנו עם נשים שעברו התעללות רגשית, שעברו תסמיני הפוסט-טראומה שלהם הצטמצאו. אנחנו עבדנו עם דבורים שהיו חולי אירועים לבביים, והם צעקו על חוסר הצדק המשווע שנעשה להם, ואחרי שאנחנו עברנו על התהליך הזה, הלב שלהם התחיל לעבוד טוב יותר. זרימת הדם בלב שלהם השתפרה. דוקטור דאגלס ראסל, הרופא, שפיקח על המחקרים הללו, אמר שהדבר הזה עזר להם למנוע מוות פתאומי וכאבים בחזה. הדבר הזה הראה מעל לכל ספק כיצד הלמידה כיצד לסלוח הפך להשפיע על איבר ספציפי בגוף. למעשה המחקר הזה השפיע, בעצם המחקר הזה מומן על ידי קרן ג'ון טמפלטון, והוכיח כיצד העבודה הזאת משפיעה ישירות על אברי הגוף. אנחנו עבדנו עם חולי סרטן. אתם יודעים מה שקורה לאותם חולי סרטן? מה שגובע בהם לפני כל דבר הוא התקווה לעתיד. כן, כיוון ש
ברגע שהתחילו לעבוד באופן הזה, התקווה שלהם בעצם לעתיד השתפרה, ולמה? כי הם ידעו שהם משאירים את משפחותיהם במצב טוב בהרבה. עבדנו בדרום קוריאה עם משפחות, עם מתבגרים, חלק מהם היו אסורים בבתי כלא, העוינות והשנאה שלהם ירדו, והתוצאות שלהם האקדמיות הלכו והשתפרו. בפקיסטן עבדנו עם נשים שעברו התעללות מינית, ושנה אחרי שהתחילה ההתערבות בחייהם, תחושת התקווה שלהם הלכה והתגברה והתחזקה, כיוון שהם התחילו לפתח משמעות ותכלית בחייהם. ללא ספק, לסליחה, יש השפעה שכזו על הגוף, על הנפש, על הרגש, ואנחנו ראינו את זה שב וחוזר מול עינינו פעם אחר פעם. זו הסיבה שבגללה הלכתי ונאבקתי באנשים שטענו שאני טיפש. הם ראו מה הייתה הבעיה העיקרית שלהם. הם רצו ממצאים מדעיים, והנה יכולתי להגיש להם את הממצאים הללו, שמוכיחים שהדבר הזה אכן עובד. אז בואו נעבור לתהליך המונחה של התבוננות, בכל מה שקשור לאהבת אגפה וסליחה. אני עושה את זה כבר כ-37 שנה. תחילה, בואו נתבונן ובואו פשוט נתחיל לחשוב על המצב שלנו בחיים, כל אחד ואחת מכם, מצב שבו אולי מישהו או מישהי פגעו בכם עמוקות, ויש לי משהו שהייתי רוצה לבקש מכם. תחשבו על מתי קיבלתם אהבת אגפה מאדם אחר. תחשבו על רגע אחד בחיים, פעם אחת בחייכם, החל מראשית הילדות שלכם ועד לעצם היום הזה, שבו מישהו הגיע אליכם כאשר אתם סבלתם, ולא היה לו שום תועלת אישית. מי זה היה האדם הזה? איך האדם הזה ניחם אתכם? איך הרגשתם כאשר זה קרה? ואני רוצה שתזכרו, והדבר הזה בעל חשיבות רבה. זה מאוד מאוד אמיתי בכם, זה מאוד קרה לכם, זה חלק מההיסטוריה שלכם, ואי אפשר שלא להכיל את הדבר הזה. האדם הזה אכן עזר לכם, וזאת עזרה אמיתית, ואני רוצה שאתם תתבוננו בזה בתוככם. עכשיו, תתבוננו ברגע שבו נתתם אהבת אגפה למישהו אחר בחייכם. רגע שבו בצורה בלתי תלויה בדבר, הושטתם יד לאדם אחר ברגע קשה, וידעתם שלא תקבלו כל גמול שהוא. לא יהיו כותרות בניו יורק טיימס שידברו על מה שעשיתם. מי זה אותו אדם שלא עזרתם? כיצד ניחמתם את האדם הזה, ובאיזה אופן, או מה הרגשתם אז, ומה אתם מרגישים עכשיו לגבי האירוע הזה? האם אי פעם חשבתם על כך קודם לכם, שמה שאתם ואני תיארנו זה חלק מההיסטוריה שלכם, חלק של מי שאתם כאדם, כבני אנוש, והדבר הזה הוא מאוד אמיתי, הוא מאוד קונקרטי. זה משהו שקרה לכם, זה חלק, אם תחשבו על זה, מזהותכם כבני אנוש. הביאו את שני החלקים הללו של אהבת אגפה לכאב האישי שלכם. אנחנו נעבור על התהליך של הסליחה בארבעה שלבים. הדבר הראשון שלכם לחשוב עליו הוא לבחור אירוע אחד עם אדם אחד שפגע בכם. לחלק מכם, האדם הזה שבר את לבכם. האדם הזה פגע בכם, וזו הסיבה שבגללה אתם כאן היום. מי זה האדם הזה? מה היה האירוע הזה? מה בדיוק קרה? גם אם זה התרחש לפני 30 שנה, מי הוא האדם הזה? מה נאמר? מה נעשה? איך אתם הגבתם לאירוע הזה? או הוא? אנחנו לא נעמיק בכך. תחת זאת, אנחנו נחשוב מה קרה לאחר מכן. אז בואו ניכנס עכשיו לתהליך, לשלב ראשון עד ארבע מהתהליך, שבו אנחנו רוצים לחשוף את הכעס, את התסכול, את לא משנה מה. אני רוצה לשאול
אתכם, כפי שאמר מר ליטל, מישהו נושא בתוכו את ההשפעות של מה שקרה 30 שנה לאחר מכן, כאשר אנחנו עובדים עם אנשים גוססים מסרטן בהוספיסים, חלק מהם נושאים את ההשפעות של חוסר הצדיק הזה בתוכם במשך 40 שנה. תחשבו על אותו אדם אחד באירוע אחד בחייכם, ואני רוצה לעבור על כמה מהאפקטים הללו. לא כולם יהיו כאלה שתזדהו איתם ותראו אותם כמה שקרה בחייכם, אבל חלק אולי כן. קודם כל, האם אתם נמנעתם מלחשוב על אותו כעס או עצב או אכזבה? האם דחקתם את זה מתחת לשטיח כל השנים הללו? וזה בסדר, אפשר להעריך את זה. זהו מנגנון הגנה של הכחשה, וזה מאוד חשוב כיוון שזה מונע מאיתנו את הכאב שאנחנו לא יכולים להתמודד איתו ברגע מסוים. הבעיה היא שאם ההכחשה הזאת נשארת בכם ועליכם להתנקות ממנה, זה כבר לא עוזר לכם. האם אתם הייתם בהכחשה לגבי כמות הכאב שאתם נושאים בתוככם שבוע, חודש, 30 שנה? האם התמודדתם עם הכעס שלכם או הכאב על סולם של 1 עד 10 בארצות הברית? אם יש לכם איזשהו לבדיקה פיזית? שבצד אחד רואים את הפנים הבוכות ובצד האחר את הפנים המחייכות, אחד זה ממש נורא. איפה אתם בסולם של 1 עד 10? עכשיו, האם השמש זורחת בלבכם, או האם אתם יותר קרובים ל-3, ל-2, ל-1, לחשיכה? איפה הלב שלכם בכל מה שקשור לאותו אדם שפגע בכם לפני שבוע, לפני חודש, לפני 30 שנה? האם אתם מרגישים בושה או אשמה? האם טיפלו בכם, התייחסו אליכם בצורה לא הוגנת? אולי אפילו לא עשיתם דבר, אבל עדיין אתם נושאים בתוככם בושה, רק בגלל שאנשים יפנו זרקורים אליכם ואתם לא הייתם מוכנים לזה. זה לא הוגן, אתם לא ראויים לחוות בושה וגם לא כעס, אתם מבינים, או את העצב. אבל אם יש לכם רגשות כללו, זה בסדר להודות בהם, כיוון שהסליחה יכולה לעזור. האם הכעס השפיע על הבריאות שלכם? האם אתם יודעים מהי התלונה התדירה ביותר שאני מקבל? אני פסיכולוג מורשה ואני גם מרצה באוניברסיטה, והתלונה התדירה ביותר שאני מקבלת בכל מה שקשור לבעיות בריאותיות, אנשים שהושפעו מחוסר צדק של אחרים, זוהי עייפות. אם אתם בעצם סוחבים על הגב שלכם שק כבד, ואתם לא יכולים להיפטר ממנו, הדבר הזה בעצם מאוד מתיש אתכם, וזה לא הוגן, אתם לא ראויים לכך. לא נכון שאתם תעברו את חייכם, תתמודדו עם קשיים אדירים כדי להגיע לכנס מהסוג הזה, זה לא הוגן. אין סיבה שזה יהיה לכם קשה. עוד השפעה נוספת שיש לחשוב עליה, האם אתם באובססיה על הפגיעה שעברתם? דייוויד קיל עבר שלב שבו הוא היה ממש עסוק באופן כפייתי בפגיעה שלו. הוא אמר, הוא האיש שפגע בי, שירה בי, הולך על שתי רגליים בריאות, והנה אני כאן תקוע משוקטק. הוא חשב על זה שוב ושוב. אני פעם עבדתי עם בחור בן 22, שאביו נהג להקות אותו בילדותו. היה לו חלום שאביו רודף אחריו, כל לילה הוא היה חולם את החלום הזה, בסופו של דבר הוא סלח לאביו. האם אתם משווים את המצב שלכם עם מצבו של האחר? לעתים, כאשר אני עובד עם קורבנות של התעוללות ביתית, כולם מספרים לי איזה נפלא בן או בת הזוג שלי, עד שאתה נכנס איתו לחדר סגור, איי איי איי. וההשבעה בין מי שאתם רואים באדם לבין מי שהוא נתפס בעיני האחרים, זאת עוד השפעה שהופכת את האדם לכועס עוד יותר, כיוון שכל אחד חושב מה הבעיה, הוא כזה אדם נפלא. והאם הפגיעה שאתם סבלתם באופן אישי, ואם היינו מבקשים הצבעת אנשים להרים ידיים, חלק מהסיפורים היו גורמים לנו לבכות. אני מכיר את זה מניסיוני. האם זה שינה
משנה את חייכם, אותה פגיעה. לעתים קרובות, אנשים שנפגעים כתוצאה מהתנהגות בלתי הולמת של אחרים, הדבר משנה את חייהם, הם צריכים להחליף את מקום העבודה, לעבור דירה, לעבור לחלק אחר של המדינה, זה לא הוגן. מכיוון שכל זה נעשה בגלל שנפגעת. ודבר נוסף שהרבה פעמים מחמיצים אותו, דבר מאוד קשה, הוא שינוי תפיסת העולם. כאשר אנשים עוברים פגיעה מאחרים, הם הופכים להיות מאוד פסימיים. הם חושבים, אי אפשר יותר לסמוך על אף אחד בעולם הזה. אני בחיים כבר לא אפתח קשרים בריאים עם אף אחד. אף פעם אני לא אעבוד בסביבת עבודה טובה. כל אחד בעצם, אנשים הופכים להיות כל כך פסימיים, שפשוט קשה להם לפתח מערכות יחסים. והדבר הזה בעצם קורה בלי שאנשים מבינים את זה. ואנשים שנהגו לבטוח ולהאמין באחרים, הם יכולים בעצם להגיד, בעצם אלוהים גרם לי לעשות את זה. זה באשמתו, זאת לא בדיוק גישה תיאולוגית נכונה, זה מבלבל, אבל אנשים יכולים לעזוב את האמונה שנהגה לתת להם נחמה ומרגוע בגלל מה שקרה להם, וזה חמור ביותר. ואז יש לנו את שלב ההחלטה. ההחלטה היא לא רק, הסליחה אינה רק ההחלטה, זה חלק מן המסע, זה חלק מהמסת התרמיל על הגב והעלייה במעלי ההר. ההחלטה היא, אני אנסה להיפטר מן התינה, אני אנסה להיות טוב לב, ואולי אני לא אתפייס, ואולי אני לא אתבע צדק. אני לא אשכח. זה חשוב שתדעו למה אתם נכנסים. אתם לא שמים את התרמיל על הגב ואומרים, אני אצא לטיואן, ובסופו של דבר אתה מגיע למקסיקו. אם אתה אומר, אני יוצא בנתיב הסליחה, ואתם רק תשתמשו בתירוצים, אתם לא תגיעו לתימן, אתם תגיעו למקסיקו. לכן מאוד חשוב שתדעו לאן אתם צועדים. ואתם צועדים בנתיב למידה מוסרית, שמשמעותה להיות טובים כלפי מי שלא היה טוב אליכם, ואולי להתפייס עבורם, ובטח לא לוותר על הצורך בצדק. ואנחנו נותנים לאנשים שיעורי בית. אנחנו אומרים, האם אתם מוכנים לצעוד איתנו במסע הזה? האם אתם מוכנים להעמיס את התרמיל על הגב ולצעוד עקב בצד אגודל יחד איתנו בנתיב הזה? אם כן, אני רוצה שאתם תתחייבו היום, ממש כאן במעמד הזה, ב-19 ביולי 2022, להתחייב לפני שתצאו לאחרים לא לעשות רע למי שפגע בכם. זה אומר לא לדבר עליהם בלשון הרע, אם האדם הזה נניח הלך לעולמו. לא להשפיל אותו, לא להעליב אותו, לא לפגוע בו. האם אתם יכולים להחליט לא לעשות רע? אתם שמים לב שאני לא מבקש מכם לאהוב את האדם הזה? אני לא אומר, היי, לכו וחבקו את האדם הזה. אני אומר, היי, מנעו מהשלילי. זה הרבה יותר קל להימנע מהשלילי מאשר להיות מעורב בחיובי. אנחנו ניפגש בחלק החיובי בשלב מאוחר יותר בנתיב. האם אתם מוכנים לבצע את ההתחייבות הזאת, לא לפגוע, לא לעשות רע? ואז אנחנו מגיעים לשלב העבודה. אנחנו מפשילים שרוולים, ולכן אנחנו קוראים לזה שלב העבודה, ומה שאנחנו עושים כאן זה בעצם להיכנס לחדר הכושר של הסליחה, כדי להיות מאוד בכושר הסליחה. אנחנו חייבים להיות מאוד בכושר בכל מה שקשור לסליחה, כי אנחנו רוצים לעשות את העבודה. אנחנו מתחילים עם תרגילי חשיבה, כיוון שהרבה יותר קל לחשוב מאשר להרגיש בכל מה שקשור לנושא. ויש לנו שלושה סוגי תרגילים קוגניטיביים, שלהם אנחנו קוראים האישי, הגלובלי והקוסמי. מנקודת מבט אישית, פרסונלית, אני מבקש מכם לחשוב על האדם הזה ועל ההיסטוריה האישית של האדם הזה. איך היו החיים של אותו אדם כעולל, כ...
כילד, כמתבגר? מי פגע באדם הזה שפגע בכם? איך האדם הזה בעצם נכשל בחייו? אילו כעסים הוא צבר בחייו של אותו אדם שמעולם הסליחה לא הוצגה בפניו? מה גרם לאדם הזה שליבו התקשה והתמלא בכל כך הרבה כעס וטינה, שבסופו של דבר הוא פגע בכם באופן הלא הוגן שבו הוא פגע בכם? מה התחולל בחייו של אותו אדם? האם אתם יודעים מה אנחנו גילינו במרבית מן המקרים? אנשים פגועים פוגעים באחרים, ואנחנו לא רואים זאת לעתים קרובות, כיוון שאנחנו מגדירים את אותו אדם באמצעות מה שהוא עשה לנו. אני לא מתרץ, אני לא מוצא שום דבר שפותר אותו מהשמה, אני לא אומר, זה בסדר, ההורים שלו היכו אותו, בסדר, אז הוא היכה אותי. לא, לא, לא. מה שהוא עשה לכם לא היה הוגן, הוא לא הוגן, ולעולם לא יהיה הוגן. אבל אני רוצה שתראו אותו כאדם שנפגע בעצמו. עצמו. הפרספקטיבה הגלובלית בעצם מעלה את האהבה למקום מופשט יותר. אתם יכולים לראות בשלב הזה שאתם בעצם שותפים לערך בסיסי משותף. והדבר הזה הוא בלתי מותנה. מדוע? מכיוון ששניכם בני אנוש. לשניכם יש DNA ייחודי. אלה אם אתם תאומים זהים, אבל עדיין גם לתאומים זהים יש ייחוד משלהם. מרבית הזמן יש לנו DNA משותף, לכם יש DNA משותף גם לאדם האחר. מי שפגע בכם, אם תחתך ידו, גם הוא ידמם כמוכם. אתם, גם אתם וגם אותו אדם, תמותו ביום מן הימים. לשניכם ישנה הוויה אנושית שאתם שותפים לה, והדבר הזה הופך כל אחד מכם לאדם ייחודי שאין להחליפו באחר. אני יודע שזה קשה לשמוע את זה, כאשר שמתם על גבכם את תרמיל הסליחה, רק התחלתם לצעוד במעלה המסע הזה, ואני מבקש מכם לראות בערכו של האחר, להכיר בערכו. סוזן פרידמן עבדה עם אנשים במשך שנה או יותר כדי להציג בפניהם את הנושא הזה. ואז הפרספקטיבה הקוסמית קשורה לאמונה. אנחנו לא הולכים עם גישה שהכל מתחיל ונגמר בביולוגיה. כאשר יש למישהו גישה רחבה יותר, טרנסנדנטלית יותר, אנחנו הולכים לכיוון הזה. אנחנו יכולים לראות את זה כבר בספר בראשית. האם אתם נוצרתם בצלם אלוה? אוקיי? האם אתם נוצרתם בצלם ובדמותו ובצלמו של האל? מה באשר לאותו אדם שפגע בכם? האם האדם הזה גם הוא נוצר בצלמו ובדמותו של האל? כאשר מחברים את הדברים ביחד, הקשיבו לאנשים הללו שפגעו בכם. האם האדם הזה הוא רק בהמה, חיית טרף ששבר את לבכם? או האם זה אדם ש... בעצם התעבר בעצמו בגלל מי שפגע בו, שפגע או נפגע על ידי האדם אחר, וזאת שרשרת שנוצרת, והאדם הזה גם הוא נושא בתוכו לב פגוע, ואף אחד לא הציג בפניו את אהבת אגפה והסליחה. האדם הזה הוא מיוחד ובלתי ניתן להחלפה, והוא שותף למאפיינים הללו שלכם, וגם אתם וגם הוא נוצרתם בצלמו ובדמותו דמותו של האל. כאשר אתם מחברים את כל זה ומתמקדים בלבכם, כאשר אני מספר את הסיפור על מי הוא אותו אדם, האדם הוא הרבה יותר מאשר אי הצדק שהוא גרם לכם. והאם הלב שלכם עכשיו עדיין נמצא בדרגה הראשונה של אותו סולם, אחד בחלק האפל, או האם הוא נע קדימה לעבר האור קצת יותר? אם הוא מתקדם לעבר האור, הרי שזוהי חמלה, גבירותיי ורבותיי, כיוון שהמוכנות לסבול עם אדם אחר שאולי נפגע עמוקות מאחרים, מעולם לא יכול היה לעשות עבודה על כך, ואתם אלה שנפגעתם כתוצאה
התוצאה. אבל יש כאן עכשיו הרבה יותר לאותו אדם, ואם הלב שלכם מתרכך ולו במעט, אתם יודעים מה קורה לתינה שלכם? היא בעצם הולכת ומצטמצמת. וברגע שיש לכם סיפור חדש של אותו אדם בלב שלכם, הלב המתרכך שלכם, אני מבקש מכם אז לעמוד. לעמוד בתוך הכאב הזה. עובדי הוספיס מספרים לנו, כאשר מדובר למתאבלים, אומרים לאנשים הללו להיכנס לתוך הכאב. זה משהו שהוא בהכרח חדש. כאשר אתם נמצאים בתוך הכאב, עומדים בתוכו, אתם מבינים שאתם חזקים הרבה יותר מכפי שאי פעם חשבתם. אתם יכולים לעמוד בתוך הכאב עם אותה שק של צרות על גבכם, לא לעשות רע, לא להרע על האדם האחר, ולראות את הדברים בהקשר רחב הרבה יותר. ואתם יודעים מה קורה לאותו שק על הגב? אני מדבר מ-37 שנות ניסיון. השק הזה הולך ומאבד ממשקלו. הוא הופך להיות קל יותר ויותר, ויום אחד תוכלו לעמוד על רגליכם ולעמוד. כלומר, אני עומד בתוך הכאב למען האחר, וזה לא מוחץ אותי. ובעודי עומד בתוך הכאב הזה, אני יכול לראות שהאדם הזה ראוי שאני אעמוד שם, ואני מרגיש שאני הרבה יותר חזק מכפי שהייתי אי פעם. מי אני כאדם? אדם שמסוגל לעמוד בתווך של אותו כאב של אחר שהכאיב לי. אתם מתחילים לזהות את הזהות של מי שאתם, לא רק של מי שפגע בכם, ורק אחר, אחרי שאתם מבינים שאתם חזקים מספיק כדי לשאת את הכאב הזה, רק אז אנחנו מגיעים לנושא הסליחה האמיתית. שם אנחנו שואלים את השאלה, האם אתם יכולים עכשיו בלבכם, יכולים להעניק מתנה למי שפגע בכם? אולי זה חיוך, אולי לטלפן, אולי לתרום צדקה בשמו של אותו אדם שאולי הלך כבר לעולמו. אתם מבינים? אפשר אפילו לסלוח למי שכבר אינו בין החיים. אותה הענקה של מתנה היא זו שבעצם מחוללת את המפנה האמיתי, ואז מתחברים הסליחה והאהבה אגפה. אתם נותנים באמצעות הכאב שלכם, מתוך אותו כאב, ובאותה נתינה, ברמה הפרדוקסלית, רק אז אתם מתחילים להרגיש את אותו ריפוי שכלל לא חשבתם שהוא אפשרי. ואז זה מביא אותנו לשלב 4, יש לנו 4 שלבים, כפי שאמרנו, שם אנחנו מתחילים למצוא משמעות בסבל שלנו. אני עובד בבתי כלא לעתים קרובות, וחברי סילבס ג'קסון ידבר איתכם על החוויה הזאת בסופו של היום השני. ואתם יודעים, לעתים קרובות אני מגלה שאנשים שנמצאים בתי הכלא אומרים לי דברים מאוד אופייניים. אני אהיה כאן בכלא עד סוף חיי, אומר לי אותו אדם, אבל אני עכשיו יודע מה זה אומר לסבול. והאדם הזה ממש לידי סובל גם הוא. ואני חייב להיות מודע לכך. אני עכשיו אהיה מודע לסבלם של אנשים שעוברים את אותם דברים, וכך אנחנו מפתחים משמעות לאותו סבל. אתם יודעים מה זה? זה אומר רגישות לסבלם של האחרים. אף פעם לא חשבנו שהדבר הזה אפשרי. בעודנו צועדים ליד אנשים אחרים במהלך ההפסקה שלנו, תחשבו, אולי לאדם הזה יש לב שבור. אתם מתחילים לראות את זה בצורה ברורה יותר. אתם גם יכולים להתחיל לראות שבעצם אתם צריכים בעצם לסלוח לאחרים, אתם צריכים שאחרים יסלחו לכם, אתם מבינים שאתם לא לבד, לעתים קרובות אנחנו צועדים יחד עם האחרים בנתיב הזה, וכך מתפתחת לה תכלית חדשה לחיים. שוב בבתי הכלא, אני מוצא לעתים קרובות שאנשים אומרים לי, לא רק שאני מחובר היום לסבל יותר, אני מחובר לצורך לעזור לאחרים הסובלים להתגבר על הסבל שלהם. הם לא אומרים, אני עומד להפוך לפסיכולוג מורשה. לא, אני יכול לעזור לאדם שעומד לידי לרפא את ליבו, כיוון שאני בעצם יודע כיצד ללכת בנתיב הזה. וכך מתפתחת לה משמעות חדשה ותכלית חדשה, וכך מתפתחת לתקווה לעתיד שעליה דיברנו, כיוון שאנחנו רואים שישנה דרך חלופית למרירות. כאשר מגיעים לנקודה הזאת, אז חווים את פרדוקס הסליחה, והוא שברגע שאנחנו מושיטים יד לאחר,
אנחנו בעצם מושיטים יד לעצמנו ואנחנו עוברים ריפוי. מודל התהליך הוא רק דרך אחת, הוא לא הדרך היחידה. ישנן דרכים אחרות. אולי כדאי לעבור על כל 20 הצעדים, אבל יש כאלה שיעברו על כולם ויש כאלה שלא. אבל אם תעברו רבים מן הצעדים הללו, קרוב לוודאי שהתהליך הזה יצליח. אני חושב על התהליך הזה כתנאים מיטיבים או טובים דיים לשינוי במהלך היום, השנה והחיים. הפרדוקסים של הסליחה הם אלו. אתם נפגעתם מהאחר, אבל במקום לפגוע בהם, אתם בעצם מחלימים. העולם אומר, אם מישהו פוגע בכם, תפגעו בחזרה. אבל הנה, זה הפרדוקס. ברגע שאתם לא פוגעים, אתם בעצמכם מחלימים ולא נפגעים. ועוד אתם מציעים את החסד שלכם, את אהבת האגפה שלכם, לאחר אתם עצמכם הם מי שנרפאים כתוצאה מכך. ואנחנו רואים את זה פעם אחר פעם. דוקטור פרידמן, תודה רבה על המחקר ההירואי שלך על נפגעי גילוי עריות. את ריפאת אותם. איך יכול להיות קורבן של גילוי עריות יכול להחלים מעצם העשייה טוב למי שפגע בהם? זה הנחמה שבסליחה, וזאת זהו היופי שבסליחה. כאשר אנחנו מגיעים לגישה הגלובל הקוסמית, אנחנו אומרים שבעצם זה חלק מהמסע האנושי שלנו, אבל אנחנו אומרים, כאשר אנחנו נלך לעולמנו, מה נשאיר מאחורינו? האם אנחנו נשאיר את המרירות, את הטינה, אותם אורחים בלתי קרועים שאין להם את המידה הנדרשת של צניעות כדי לעזוב, ואתם תשאירו אותם כירושה לילדיכם, למשפחה, לאנשים שאתם עובדים איתם, לקהילה שלכם, או האם אתם תשאירו מורשת של אהבה, כיוון שאתם צעדתם בנתיב הקשה, בנתיב ההירואי. בעצם הגעתכם לכנס, לדעתי, העמדתי אתכם בפרשת דרכים. הפרשת דרכים הזאת דומה לזו של שארית חייכם. מה תשאירו מחייכם? יותר מרירות כדי שנכדי נכדי ילדיכם גם הם יתהו איך אני יכול להיפטר מהמסע הזה? או האם אתם תהיו צינור של טוב בנתיב של עלייה במעלה ההר שיישא דיווידנדים משמעותיים לכם מעצם הצעת האהבה שלכם לאחרים? תחשבו, בעוד 100 שנה ילדי ילדיכם וילדיהם יהיה חלק מכם בלב שלהם. חשבתם על זה? האהבה שלכם היום תחיה ותשגשג בליבם של אחרים בעוד 100 שנה מהיום. מה אתם בוחרים להשאיר להם? תודה רבה לכם.